פעם נתפסתי מתקוטט בבית הספר. עדיין אני שומר את, את הנייר הזה שרשום על בנכם נתפס מתקוטט בהפסקה. נא טיפולכם. המורים האלה הם אנשים כאלה מטומטמים. זה כאילו... זה הסוג הכי נחות של אנשים, כאילו. יש שני סוגים של מורים. יש את המורות הצעירות האלה, היפות, שבאות לעבוד, מתחילות לעבוד, והן שמחות, ואומרות, אני באמת רוצה לעזור לנוער. ויש את המורות, שזה אותה מורות, כן? שהן אחרי 20-30 שנה במערכת, כבר יש להן את הכימות כאן, מכירים של החיוך המזויף, עם השיניים המגילות, עם שפתי פס. איך אני שונא את הנשים האלה? עם השיער האדום והחרה והרודם המתואר, זה כאילו כזה זבל של האנושות. הג'יפה של החרה. כאילו יש אנשים ששונאים קושים או יהודים. אני שונא את המורות. זה כזה קאקי. הזכרתי משהו שקרה לי בבית ספר שהיה מצחיק, אז רציתי לשתף אתכם. זה, אני יושב ככה ליד חבר שלי, אני לא יודע אם להגיד את השם האמיתי שלו או לא, כאילו... נקרא לו הנרי, טוב? לא קוראים לו הנרי. אז אני יושב ככה ליד הנרי, חבר שלי בבית ספר, זה היה בכיתה י' או י' א', או ת', ו... הוא כזה אומר לי, נועם, נועם, קוראים לי נועם, דרך אגב. נועם, אני חייב לעוף מפה, אני משתגע, אני לא יכול יותר, אני חייב לעוף מהשיעור, אני עוד שנייה מתפצץ, אני חייב לצאת מהשיעור, חייב. נועם, תעזור לי, אני חייב לצאת, אני משתגע, אני לא יכול יותר. ואז המורה כזה אומרת, הנרי, מדוע אתה מפטפט שם? תצא מיד מהשיעור. ואז, זה סיפור אמיתי, כן? חוץ מההנרי. אז מה הוא אומר? הוא אומר לה, טוב! ויוצא, הוא אמר לה, טוב! זה היה כזה מצחיק, שנים צחקתי אחר כך. כאילו, היה תקופה ארוכה שהייתי אומר, טוב! כל מיני... איך אומרים, קשת או קשת? זה המזל שלי. יש לי עוד חודשיים, יש לי יום הולדת, אז אתם יודעים איפה לשלוח את המתנות, כן? תפנו אליי באימייל, ואז אני אגיד לכם, אני אשלוח את המתנות. הכי טוב שתגיבו לי בבלוג, באיסרבלוג, ואז מגיע ישר אליי, התגובה שלכם מגיעה ישר אליי, למרות ש... לפני כמה ימים פתאום אני מקבל תגובות מלפני חודשיים. כאילו, ישראבלוג, לא יודע, נתקע לו בגרון, היה לו עצירות או משהו, ואז הוא, אחרי חודשיים, הוציא את זה. אז עכשיו קיבלתי תגובות מלפני חודשיים. פרצוף מקומט כזה, אני שונא מורות, פיכס.